בוקר טוב, שימו לב לעצי הדקל, מסוג דקל קנרי, זה נפגע, גם ההוא שאחריו נפגע, וזה מצליח להשתקם. אם אני אלך טיפה אחורה אתם תראו למעלה שהוא פשוט הפריח לולב חדש, לולב קטן, ענפים קטנים שגדלו, אמנם קצת באופסייד אבל הם התיישרו עם הזמן. כמעט כל העצים פה הותקפו על ידי החתכונית, כולל העץ הזה שהוא כבר הוציא לפני שנה לולב, ושימו לב כבר איך הלולב גדל ונהיה בגודל של כמעט עץ רגיל. זאת אומרת, עוד שנה העץ ייראה רגיל ממש, כמו עץ שהיה לפני זה. אתם יכולים לראות בקצוות של הענפים את הסימנים של הכרסום של החתכונית, ומזל שאנחנו מגיעים עד למעלה ושמים את החומר ומטפלים בשביל שהחתכונית תורעל, תושמד ותמות, והעצים ימשיכו לעבוד לנוף יפה, חלק מהגינה.